זאת שוב אני נינה, והיום אני עומדת ללמד אתכם איך לעשות לק אולסטאר. אוקיי, אז מה שאנחנו צריכות זה משטח לבן שאני תמיד שמה מתחת ללק, לק תכלת של וואו מספר 417, לק שחור של לקה מספר 52, לק לבן גם של וואו מספר 392, פרנץ' לבן, פרנץ' שחור, וזהו. הלק תכלת זה לא חובה, אפשר לעשות עם כל צבע אחר, עדיף בכל צבע אחר כי זה מגוון. אוקיי, אחרי שמרחנו כבר, אני מרחתי לק תכלת שהוא הבסיס שלי, הלק הצבעוני, כדי שהוא יתייבש לי מהר. אז אחרי שאתם מורחים את זה וזה מתייבש, אתם לוקחים את הלק הלבן ועושים פרנץ' שווה על הציפורן. תלוי בעובי של הציפורן שלכם, איזה אופי זה, כזה. עדיף שהוא יהיה ישר ממש, קצת קשה מהכיוון הזה, אבל אני פשוט רוצה שתראו. הנה, ברור שעל ציפורניים יותר קצרות מן הסתם עושים פרנץ' יותר. הנה, עכשיו השארתי את זה. אוקיי, אנחנו נצטרך מנקד. אתם יכולות להשתמש בקיסם או בעיפרון אפילו, או בעט שהוא כבר לא עובד, שהוא לא טוב לכל דבר. אבל כדאי לקנות מנקד, זה זול וזה... אוקיי, אתם לוקחות את הלק השחור ומטפטפות טיפה על משטח. לק השחור שלי לא מטפטף טוב. אתם יכולות גם לקחת ישר מהמכחול, אתם לוקחות עם הצד העבה של המנקד, אתם רואות, ועושות 4 נקודות מלמעלה של הציפורן עד למטה. משני הצדדים, ברור. אוקיי. אנחנו לוקחות את הפרנץ' השחור. אוקיי. וזה החלק המסובך יותר. בואו אני אסביר לכם איך עושים את זה. משתי הנקודות הכי למעלה, אלה רגע, נתגיד לכם קצת אותה. אלה שפה, פה ופה, אתם מותחות קו אחד בין השני. ככה, פשוט ישר. שנייה אני אצייר ואראה לכם. ככה. עכשיו, מהנקודה הזאת, השנייה, זאת אומרת, לנקודה השלישית בצד השני, פה, זאת, אתם מותחות עוד קו שהוא כאילו אלכסוני, ככה, שנייה אני אצייר ואראה.
עכשיו, מהנקודה הזאת לזאת, זאת לזאת, אתם מותחות עוד קו, ככה שנוצר לכם X. ככה. עכשיו, מהנקודה שכבר מתחתם קו, אתם רואות? הנקודה הזאת שמתחתם אליה קו, זאת. אתם מותחות עוד קו לנקודה הזאת, כדי שייווצר לכם עוד סוג של עוד קו מונח שייצור X. נעשה מדלק. ככה. ואותו דבר מהנקודה הזאת לזאת. אני מראה לכם. זאת לזאת. אוקיי? ככה שנוצר לכם עוד X. עוד X. ככה. אוקיי? עכשיו, אם עוד פעם עם הפרנץ' הזה, זה לא חובה, זה קטע לא חובה, אבל אני ממליצה כי זה יותר יפה. אתם מציירות מין קו מעוגל כזה, מפה, שהוא בעצם הסוף של הפרנץ', סוף או התחלה, מה שאתם יודעים לקרוא לזה. מפה עד לצד השני של הסוף של הפרנץ'. אני אדגים לכם ונראה לי שתבינו את זה פה. ככה. זה לא איזה משהו קריטי במיוחד, אבל זה נורא מוסיף. נורא יפה לדעתי, אבל כל אחד בהטעם שלה. אתם לא חייבות להוסיף את זה אם לא בא לכם. אוקיי. מעל זה אתם רוחות לק שקוף, שאני מתארת לעצמי שלכולכן יש. וזהו. זה הלק, ואני ממליצה לעשות אותו בעוד צבעים, כאילו לגוון בצבעים של הציפורניים. אתם יכולים לעשות ירוק, צהוב, מין חומבאי כזה, כזה. כל מיני. זהו בעצם. ולמי שיש לה מה להגיד על הסרטון אני נורא אשמח, אז שתכתוב בתגובות למטה. ותראו את כל הסרטונים שלי, ואם אתם אוהבות, אני שמחה. תודה שצפיתם. ביי.